נתינה מולידה אהבה. אתה נותן, אתה גורם לזה שמי שנתת לו יאהב אותך. הייתי במוסקבה לפני 3 שנים, לפני הקורונה. שני אחים היו מסוכסכים. כאב הלב לאמא. האמא אמרה, ורגה לוצ'י צ'מני. איך אומרים את זה? נו, אויבים יותר טובים מהם. ישבה איתי באיפה קרסנה הפלוש, איפה הכיכר האדומה, הייתי במלון, נקרא ניקולסקי אדום דבינצית, זה היה מלון ניקולסקי, היום זה סט רג'יס. ישבה איתי בלובי, אומרת לי שתבין, לא חסר לנו כסף, יש לנו כסף, יש לנו הכל. הוא יש לו לב טוב, זה יש לו לב טוב. הוא קצת ככה, הוא קצת, אנשים שונים הם. אבל זה אחים. אני ישבתי איתה, שמעתי 45 דקות, 50 דקות, האמת, כל כך התעייבתי מהסיפורים האלה של האחים מסוכסכים, שאמרתי לה, תראי, יש לי שאלה. מתי, מי אצלהם יותר רך ממי? מי אצלהם יותר בעל מידות? עכשיו, אמא, מה היא תגיד? זה יותר, זה פחות? כולם אהובים אצלה, לא משנה מי, כולם אהובים, כולם ברוכים. אמרתי לה, תראי, עזבי בתור אמא תיפרית. תמיד יש אצל הילדים שלך איזה אחד שהוא קצת יותר בזה, קצת פחות בזה, קצת יותר בזה, קצת פחות בזה, תודי בזה. יש אחד, נגיד סתם דוגמה, יש אחד בן שלך שהוא קצת יותר אוהב נשים, השני יותר נאמן כזה. האחד יותר אוהב אוכל, השני פחות מעניין את האוכל. נכון, בזה את מוכנה להודות, כן. אז גם בעניין של המידות, מי יותר וטרן? אמרה לי זה. אמרתי, תראה. ביום שיש לשני אירוע, יום הולדת, לא יודע, משהו, סתם, תמציא איזה פריצ'ינה, איזה סיבה. תגידי לאום, שהוא וטרן, שישים לו מעטפה יפה. שיראה לו נדיבות. היא אמרה, וואה, אתה לא מאמין? האח הוא מחתן את הבן שלו, הבכור. מתי? היא אמרה לי, פה יש מסעדת נפוליון, לא זוכר איזה מסעדה. אמרה, יש לו אירוע, מתי? עוד שבועיים. אמרתי, יופי, שיכין לו מעטפה יפה ויגיד לו, מאהבה, הלוואי היה לי יותר, הייתי שם לך יותר, אוהב אותך. עכשיו, שם במוסקבה, כל מנה, זה לא כמו פה, שם 150 דולר מנה, 200 דולר מנה. טורף. אז הוא הגיע עם כל המשפחה שלו, הם הגיעו, הוא, אשתו, 3 ילדים. בתכלס צריך לשים לו איזה 1,000 דולר. אמרתי, תגידי לבן שלך, אפילו תגידי לו, קח את זה ממני, שים אתה, שים. תוסיף את זה ממני בלי שהוא ידע. שישים לו מעטפה, 5,000 דולר. אתה יודע, את הבן שלך השני יפתח את המעטפות אחרי האירוע, יראה, זה נתן 1,000, זה נתן 800, זה נתן 500, זה נתן 300, זה נתן 1,500. פתאום יראה, אח שלי נתן 5,000. אתה יודע, איזה חיוך יהיה לו? איזה טלפון יעשה לו? נהיה לה חיוך על הפנים, אמרה, וואלה, ככה יהיה, עוד, תקשיבי, תעדכני אותי איך יצא, מה יצא, השתבח שמו לעד, באמת, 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 לא שחזרו להיות עכשיו חברים ואוהבים, אבל הפסיקו להיות אויבים. הוא שם לו מעטפה 5,000 דולר. הוא פתח את המעטפה, ספר, הוא אומר לאשתו, זה אח שלי, תראי שזה השם שלו, שזה באמת, הוא לא מבין, בדק מהפעם, זה הוא, לא. התחיל לספור, אמר, אולי יתבלבל, אולי הוא לא יודע מה, אולי מה. התחיל לספור, התקשר, אמר לו, שתו, תזמו שאתה משוגע. מה זה? למה ככה? אמר לו, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. אנחנו אחים. מאז חזרו להיות. למה? נדיבות? אדם נדיב? זה מביא אהבה.